פרק י"ט. ויען איוב ויאמר: עד אנה תוגיו נפשי ותדכאונני במילים? זה 10 פעמים תכלימוני, לא תבושו תחקרו לי. ואף אמנם שגיתי, איתי תלין משוגתי. אם אמנם עלי תגדילו ותוכיחו עלי חרפתי, דעו אפוא כי אלוה עיבתני ומצודו עלי הקיף. הן אצעק חמס ולא אענה, אשבע ואין משפט, אורחי גדר ולא אעבור, ועל נתיבותי חושך ישים. כבודי מעלי הפשיט, ויסר עטרת ראשי. יתצני סביב ואילך, ויסע כעץ תקוותי. ויחר עלי אפו, ויחשבני לו חצריו. יחד יבואו גדודיו, ויסולו עלי דרכם, ויחנו סביב לאוהלי. אחי מעלי הרחיק, ויודעי אחזרו ממני. חדלו קרובי ומיודעי שכחוני. גרבתי ואמהותי לזר תחשבוני. נוכרי הייתי בעיניהם. לעבדי קראתי ולא יענה. במופי אתחנן לו. רוחי זרה לאשתי וחנותי לבני בטני. גם אבלים מה עשו בי, אקומה וידברו בי. תיעבוני כל מתי סודי, וזה אהבתי נהפכו בי. בעורי ובבשרי דבקה עצמי, ואתמלתה בעור שיני. חונוני, חונוני, אתם רעי, כי יד אלוה נגעה בי. למה תרדפוני כמו אל, ומבשרי לא תשבעו? מי ייתן אפוא ויכתבון מילי? מי ייתן בספר ויוחקו? בעת ברזל ועופרת, לעד בצור יחצבון. ואני ידעתי גואלי חי, ואחרון על עפר יקום. ואחר עורי נקפו זאת, ומבשרי אחזה אלוה. אשר אני אחזה לי, ועיני ראו ולא זר, כלו חיליותי בחיקי. כי תאמרו, מה נרדף לו, ושורש דבר נמצא בי. גורו לכם מפני חרב, כי חמה עוונות חרב, למען תדעון שדון.